אז תודה, תודה על ההזמנה להציג באירוע המרגש הזה. כמו שרות אמרה, תהליך הכנת הדוח התחיל בעצם בדצמבר 2019, בסדנה בקיבוץ צובה. רבים מכם השתתפו שם, זה נראה כמו חלום רחוק עכשיו, אבל זה היה לפני שנה. ואני שמחה לראות שלמרות הריחוק הפיזי והשנה הקשה שעברה עלינו, שעדיין עוברת עלינו, יש לנו קהילה גדולה, קהילה חזקה של אנשי בריאות סביבה שהצטרפו לאירוע היום. אז מאז 2014, שזאת שנה הפרסום של המדורה הראשונה של הדוח, אנחנו עוקבים אחרי התקדמות באתגרים שונים שהגדרנו כחשובים בבריאות וסביבה בישראל. אתם רואים פה את החלוקה לנושאים שהדוח מתמקד בהם, ואת ההתקדמות באתגרים, בצהוב, את ההתקדמות מסוימת, בירוק, התקדמות משמעותית, באדום, אתגרים שיש מעט או ללא התקדמות. עכשיו, יש כאלה שביניכם שמסתכלים על הטבלה ורואים בעיקר ירוק, יש אנשים שמסתכלים ורואים בעיקר אדום. אני רוצה היום להתמקד בירוק, בדברים שכן התקדמו, ולציין ש... כמעט בכל הנושאים, אני חושבת שלמעט איכות אוויר פנים, אפשר להגיד שיש התקדמות משמעותית, לפחות בחלק מהמשימות. ואני רוצה להציג פה רק כמה מהם, כמובן בדוח יש המון דברים שהתקדמו, אבל פה אני רוצה להתמקד בכמה דוגמאות. הראשון זה צמצום של פליטות וריכוזים סביבתיים של תחמוצות גופרית, ככל הנראה כתוצאה מצמצום השימוש בדלקים, כמו פחם, מזות, סולר, וכתוצאה מיישום אמצעי הפחתה על פי דרישות המשרד להגנת הסביבה, ומכיוון שחשיפה לתחמוצות גופרית קשורה למגוון השפעות שליליות על מערכת הנשימה, ניתן לשער שהירידה תביא גם לשיפור בבריאות הציבור. דוגמה נוספת, אתם רואים פה את הדרישה החדשה להגבלת תכולת עופרת במוצרים במגע עם מי שתייה, כגון צינורות וברזים. גם לפני שנים הייתה דרישה של זליגה, אבל זו דרישה חדשה שכל הצינורות, הברזים, הם צריכים להיות ללא תכולת עופרת, וזו דרישה שנכנסה לתוקף בהגדרה ב-2018 עד 2020. ריכוז העופרת במי שתייה בישראל גם ככה יחסית נמוכה, אבל עם הדרישה הזאת, אנחנו רוצים לצמצם עוד את החשיפה של הציבור לעופרת, ובתקווה להוריד את הריכוז המרבי המותר של עופרת במי שתייה במסגרת תקנות בריאות העם. אני עוברת לדוגמה השלישית, וזאת הוצאה של מספר חומרי הדברה רעילים במיוחד, שיצאו בשימוש או אמורים לצאת בשימוש, בשנים הקרובות. דוגמה אחת זה הקוטל הסבים פאורקוואט, חומר שקשור למחלת פרקינסון, הוא יצא משימוש בישראל ביוני 2020. זאת הזדמנות לברך את משרד החקלאות בהחלטה להפסיק את השימוש בקלורפיירפוס, בתוצרת למאכל עד אמצע שנת 2022. קלורפיירפוס הוא זרחן אורגני, הוא פוגע בהתפתחות קוגניטיבית. רק לפני שנה שמענו בכנס השנתי של הקרן על המחקר של אורה קופמן ואחרים, על כך שחשיפה תוך רחמית לקלורפיירפוס גורמת להשפעות התנהגותיות שדומות לאוטיזם, זה היה מחקר בעכברים, וחשוב להגיד שעד אמצע 2022 לא צפויות שאריות של החומר במזון שלנו, זה בהחלט מעודד. ודוגמה נוספת של אתגר שהתקדמנו זה הנושא של המעבדה הלאומית לניטור ביולוגי, התוכנית הלאומית לניטור ביולוגי, וזה הישגים שממש חלמנו עליהם לפני 10 שנים, והיום זה דברים שהם קיימים, ולמרות כל הקשיים הלוגיסטיים של הסגרים בשנה האחרונה, הצלחנו להתחיל את התוכנית, לגייס משתתפים, לאסוף דוגמאות שתן, גם מילדים, גם מבוגרים. יש לנו היום מעבדה לניטור ביולוגי. יש לנו מעבדה עם יכולת אנליטית למגוון מזהמים, מתכות, חומרי הדברה, תוצר פירוק של ניקוטין, שזה אינדיקציה לחשיפה לעשן טבק סביבתי,
גם ביומרקרים תזונתיים, אנחנו יכולים למדוד יוד בשתן של אנשים, ואנחנו עדיין בעיצומו של הסקר, אבל יש לנו כבר תוצאות ראשוניות מעניינות, שאני חושבת שהן חשובות גם למקבלי החלטות, למשל חשיפה של ילדים לאישון, מחסור ביוד באוכלוסייה בישראל. עכשיו, לצד ההישגים וההתקדמות, יש כמובן הרבה אתגרים שבהם לא הייתה התקדמות בשנים האחרונות. אני חושבת שאחד המונחים שהכי חוזר על עצמו בדוח הוא המונח שיתוק פרלמנטרי, ואיתמר גם מתייחס לזה. יש לנו חקיקה חדשה שהיא תקועה ללא ועדות בכנסת. אני חושבת שדוגמה בולטת זה החקיקה החדשה של המשרד הגנת הסביבה לרישום כימיקלים, וזאת חקיקה קריטית לאור העובדה שבישראל אין עדיין מסגרת רגולטורית לבחינה שיטתית של כימיקלים. מסגרת כזאת קיימת בכל מדינות ה-OECD למעט טורקיה, ואנחנו חייבים להתקדם בתחום הזה. יש גם תקנות ותוכניות קיימות, כגון תקנות אוויר נקי, התוכנית הלאומית לצמצום זיהום אוויר, תקנות מי שתייה, כל אלה אמורות להתעדכן מעת לעת, והאווירה של אי יציבות שלטונית תורמת לכך שתקנות לא מתעדכנות בתדירות סבירה. אני אתן את הדוגמה של תקנות מי שתייה, הם משנת 2013, עודכנו על בסיס המלצות מ-2007, אני חברה בוועדה מייעצת למי שתייה, יש לנו מגוון המלצות, יש לנו ערימות של המלצות שאנחנו רק מחכים ליישם אותן, חלק מהן הן מחמרות, חלק מהן הן מקלות, אז הן יכולות לעזור לספקי המים, אבל התהליך הרגולטורי הוא תקוע, אנחנו מחכים לקדם אותו. עכשיו, ללא מסגרת רגולטורית לבחינה לניהול כימיקלים, יש בישראל ריבוי רגולטורים עם סמכויות מפוזרות ומערכות נפרדות של איסוף נתונים. אני אתן דוגמה של סוגיית ה-PFAS, ה-perfluorinated compounds, שמי שזוכר, אני בטוחה שכולם זוכרים מהכנס לפני שנה, נושא ההרצאה של לינדה ברנבאום. ואלה כימיקלים רעילים, הם יציבים בסביבה, הם יציבים בגוף האדם, שניים מהתרכובות בקבוצה הזאת הן מוגבלות או הן אסורות לפי אמנת שטוקהולם ולפי חקיקה באירופה. יש לנו כבר נתונים בישראל, סקר של רשות המים שבוצע השנה, שמראה שיש לנו זיהום בהצפץ תעשייתים, יש לנו זיהום במי תהום, יש לנו גם זיהום במי שתייה, כנראה כתוצאה מקצפי כיבוי. עכשיו, כדי לקדם איזשהו ניהול של הכימיקלים האלה, אנחנו צריכים מסגרת רגולטורית, אבל המצב היום הוא שבישראל יש גופים ממשלתיים רבים עם סמכויות רלוונטיות. בואו ניקח כמה דוגמאות, יש את משרד להגנת הסביבה שיש לו סמכויות בתחום הקרקע המזוהמת, החומרים הרעילים, חומרים מסוכנים. משרד הבריאות, יש לנו סמכויות בתחום מי שתייה, בתחום מזון, בתחום מוצרים במגע עם מזון, יש את רשות המים, יש את מקורות, הזכרתי את קצפי כיבוי, אז יש את קאבה, ויש כמובן גם את משרד הכלכלה שאחראי על הנושא של המוצרי צריכה. ומה שקורה זה שכדי לקדם ניהול של הכימיקלים האלה, אנחנו צריכים שיתוף פעולה, אנחנו צריכים תיאום בין משרדי, רצון של כל המשרדים האלה שהזכרתי, להשתמש בכלים הרגולטוריים שברשותם. אנחנו מנסים, אנחנו עובדים על זה, אבל זה קורה לאט וזה קשה, ובאמת אנחנו חייבים מסגרת רגולטורית לניהול כימיקלים, וללא המסגרת הזאת, היום אני יכולה להגיד שאנחנו בפיגור משמעותי אחרי מדינות אחריות בפן הרגולטורי. אז שוב, אם ניקח לדוגמה של PFAS, ה-perfluorinated compounds, אין לנו מגבלות רגולטוריות היום, אין לנו איזושהי מסגרת רגולטורית שמגדירה פליטות לסביבה שמותרות. זה מצב לא תקין, ואנחנו חייבים לשנות אותו. אני רוצה לציין עוד כמה אתגרים משמעותיים שעומדים בפנינו בתחום בריאות סביבה, בהקשר של תכנון, אני חושבת שכל אחד שחי כאן מרגיש את העלייה בצפיפות,
את הבנייה המואצת, את הצמצום בשטחים הירוקים והפתוחים. אני חושבת שלמדנו כולנו היטב השנה את ההשלכות החמורות על בריאות של צפיפות ושל היעדר גישה לשטחים פתוחים וירוקים. אני אישית לא יודעת מה הייתי עושה השנה בלי שטחים פתוחים וירוקים סביב הבית, קרוב לבית. בהקשר של שינוי אקלים, יש התקדמות מרשימה, הקמנו, או המשרד להגנת הסביבה הקים מנהלת, אבל צריך להגיד בכנות שאין תקצוב של משרדי הממשלה, זאת אומרת שהם לא יכולים להקדיש לנושא משאבים וכוח אדם יהודיים. ולאור התחזית של עלייה בתדירות של גלי חום, אירועי אקלים קיצוניים, משרד הבריאות, משרדים ממשלתיים אחרים חייבים להיערך להשפעות הקצרי טווח והארוכי טווח, וזה לוקח משאבים וכוח אדם, וחייבים להקדיש לנושא משאבים וכוח אדם. אחד האתגרים העיקריים בקידום רגולציה בתחום בריאות סביבה, הוא לעשות את הקידום הזה למרות הלחץ הפוליטי לצמצם את הנטל הרגולטורי. אני חושבת שיש בעיה של היעדר תשומת לב פוליטי לנושאים האלה ותקצוב לנושאים האלה. יש חשש מצמצום נוסף בתקצוב. אני כשהכנתי את המצגת מאוד התחברתי לתמונה שאתם רואים פה. אני חושבת שהרבה אנשים שעוסקים בתחום של רגולציה בבריאות סביבה, ככה אני אישית מרגישה, להתקדם, מאוד מאוד קשה להתקדם עם הלחץ לצמצם את הנטל הרגולטורי, וחוסר התשומת לב הפוליטי והמשאבים לנושא. אני חושבת שגם אסור שקיצוצים עתידיים בתקציב יפגעו בפיקוח הממשלתי או במשאבים לתחום בריאות סביבה. בהקשר של קורונה, שוב הזכרתי את הנושא של השטחים הירוקים לבריאות הגוף ובריאות הנפש. אנחנו יודעים שמצד אחד המגפה גרמה לצמצום בנסיעות, אולי איזשהו שיפור קצרה טווח באיכות אוויר, אבל מצד שני אנחנו לא יודעים מה יהיו השפעות ארוכות טווח על שימוש בתחבורה ציבורית. הזכרתי קודם את תרכובות הפיפאס, כימיקלים שמשפיעים על מערכת האימונית. אנחנו צריכים עוד ללמוד את ההשפעות של זיהום אוויר וכימיקלים בסביבה, על תחלואת קוביד, בהחלט חשוב להבין את ההשפעה לא רק על רגישות, אבל גם על תחלואה במחלות מדבקות. אני חושבת שלמדנו השנה גם שיש גורמי סיכון כמו השמנה, כמו היבטים תזונתיים, כמו ויטמין D, שהשפיעו על תחלואת קורונה, ויש חשיבות לחוסן של האוכלוסייה בהקשר של בריאות הציבור. והחוסן הזה הוא לא רק בהיבטים של השמנה ושל תזונה, אלא גם היבטים סביבתיים, גישה של האוכלוסייה לאוויר, למים, למזון לא מזוהמים, כל אלה יכולים לשפר את החוסן של האוכלוסייה. אז תמיד אצלי השקף של התודות זה חצי מההרצאה, אז אני אסיים עם התודות. אז קודם כל לאיתמר גרוטו באמת, שמתחילת הדרך האמין בדוח תקופתי בשיתוף ארגון לא ממשלתי, דוח שבודק התקדמות באתגרים ככלי לשיפור, וזו גישה מיוחדת, גישה שאומרת לא לחשוש מביקורת, להיות פתוח לשיתופי פעולה לא שגרתיים, זה לא מובן מאליו, ואני חושבת שהגישה הזאת, זה מה שאפשר את הפרויקט שכבר ממשיך כבר כמה שנים. אני רוצה להודות לאיתמר גם על תחילה, על תמיכה מתחילת הדרך שלי במשרד הבריאות, היה לי את הזכות לעבוד עם איתמר כשהוא היה ראש שירותי בריאות הציבור. אני חושבת שמה שבמיוחד מבחינתי, הדבר הכי בולט בשבילי אצל איתמר, זה האמון הטוטלי שיש לו בעובדים שלו. אנחנו לפני כבר כמה שנים באנו עם הרעיון הזה למעבדה לניטור ביולוגי, לתוכנית הלאומית לניטור ביולוגי, פרויקטים שהם די שאפתניים. אני חושבת שהיכולת של איתמר להסתכל על זה ולהגיד, יש בי אמון בכם, אתם יכולים, צאו לדרך, תתחילו, ויש לזה הרבה משמעות.
ואני רוצה להודות להתאמר זה. אז רות קצת הזכירה את התהליך של הכנת הדוח ואת כל השלבים, אז ממש בקצרה, שוב, התחלנו עם סדנה, עברנו להכנת פרקים על ידי כותבים, הפרקים עברו לסוקרים בישראל, הם תוקנו, הם עברו לסוקרים בינלאומיים, הפרקים שוב תוקנו. וזה תהליך שדרש עבודה מאוד אינטנסיבית בשיתוף הקרן, ואני רוצה להודות באמת לרות, לסרי, למאיה מהקרן על שנה שהייתה מלאה אתגר וסיפוק, ואני רוצה גם להודות לכם על חברות, זאת הייתה שנה קשה, ויש הרבה בדידות בשנה כזאת, ואני חושבת שהעבודה האינטנסיבית איתכם הייתה לי מאוד מאוד משמעותית. אני רוצה להודות לדוקטור זוהר בנט יצחקי ולכל הכותבים במשרד הבריאות על העבודה המאוד קשה בהכנת הפרקים, וכמובן לסוקרים הבינלאומיים, לדוקטור לינדה ברנבאום, פרופסור מיכאל בראואר, דוקטור אודי קלינר ממשרד הבריאות, כולכם נתתם הערות מאוד חשובות, מאוד בונות לשיפור הדוח, וזה היה תענוג לעבור על ההערות ולשפר את הדוח בעזרתכם בעצם. וכמובן לסוקרים הרבים בישראל שעברו על הפרקים בתחילת הדרך, וכמובן לאנשים הרבים שעוסקים יום יום בעבודה הקשה של שמירה על בריאות וסביבה, שמירה על כולנו. תודה לכולם.